חברים, אנחנו כאן בקלאש אוף קלאנס. היום קצת שדרגתי דברים. יש לי את זה ואת זה ואת זה ומה שאני שני אלה אני אראה לכם מה זה. רגע, עוד שנייה. זה היה פה. הנה זה סליחה, רק אח שלי עושה קצת רעש. אלירן, תפסיק רגע. אוקיי, די. נו טוב, זה רק אח שלי. והשני זה די, נו, אלירן. השני זה השיקויים. רגע, זה לא קש. תירשמו לבית שרסל. די, אלירן, אל תעשה לי בושות. סליחה. נשחק במשחקים ברביות. די, סתם. שלום חברים, אנחנו כאן בקלאש אוף קלאנס. אנחנו בסדר. פפרצה. זוז! אוקיי, אל תאמינו לו שאני באמת משחק בברבי. פדיעה לסרטון. מי ישחק בזה? אל תאמינו לו, הוא סתם שקרן מסריח. ואני שונא אותו. וטוב, אני לא יודע מה נעשה היום, אבל יש המון דברים. אתם מבינים? אוקיי, והנה פה יש, וגם זה ברמה 2, כאילו. וכבר יש לי את כל אלה. לאלירן יש את הקוסם, כאילו את זה, ולי יש את זה ואת זה. וטוב חברים, אנחנו כאן היינו בקלאש אוף קלאנס, אז תגידו אם אהבתם תעשו לייק. אם אתם רוצים אז אל תרצו, זה לא אני מחליט עליכם. פעם שנייה שאני אומר לכם את זה. ביי.